מרחק, תשמרו מרחק, זה הטיפ שלי אליכם היום, וחברים, לא ממכוניות, ממכוניות גם, אבל תשמרו מרחק כשאתם מתחייבים במשהו, כשאתם מתחייבים בזמן, אם אתם יודעים שהולך לקחת לכם שעתיים, תגידו שיקח לכם שלוש. אם אתם יודעים שהולך לקחת לכם להחזיר הלוואה שלושה חודשים, תבקשו שישה חודשים. תמיד עדיף שתשמרו מרחק ותקדימו מאשר לעמוד על הקצה ולאחר או להיות בדיוק. אני בדיוק חוזר מאיזשהו בעל עסק שהתחייב ולווה כסף מבן משפחה שלו והתחייב להחזיר לו ביום שבו הוא היה אמור לקבל העברה. הוא היה אמור לקבל העברה ממקום מאוד מאוד בטוח, אבל אתם מכירים את כל המקומות הבטוחים האלה שבטוח יעבירו כסף, רק חסר איזה חתימה של מישהו אחד שבדיוק נמצא בחול או במילואים. ואז מה שיוצא, אתה מפר את ההבטחה שלך ואתה יוצא לא רציני, רק כי הבטחת על בדיוק ולא השארת לעצמך קצת מרווח. חברים, תשמרו מרחק. כשאתם מבטיחים משהו, תנו טיפה יותר מרחק, כי תמיד, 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 עדיף להפתיע ולהקדים ולהיראות כבן אדם רציני, מאשר להבטיח את המינימום כי אתה לחוץ ובסוף להחזב. אני אלעד מסקסס, מקווה שאהבתם. אם כן, יש לכם באפליקציה שלנו 100,400 טיפים מחכים לכם. חפשו ייעוץ עסקים שתי יהודים. ביי ביי.